כדי להזכיר לתושבי תל אביב את אשר נעשה בשמם, קילומטרים ספורים ממקום ביתם, יצאנו היום לרחובות תל אביב לפרוס חלק קטן ממה שהפלסטינים חווים יום יום, במקום שבו תושבי תל אביב מסתובבים ורגילים לחיות ללא הגבלות כאלה. שמנו חלק קטן מגדר ההפרדה לרחוב באזל, כדי שעוברי אורח ירגישו ולו לדקות ספורות מה חווים פלסטינים יום יום, שעה שעה, במשך 40 שנה. בדיוק על המזל שלי, איך שחוסמים כאן איזה כביש, אני יודע מה? אסור לכם להיות כאן בטווח הזמן שיינתן לכם. בבנה הם עושים שתבוא משטרה. תביא קאטר, תביא. זה לא הוגן הדבר הזה, תאמין לי, זה לא הוגן. בסדר, אבל זה מספיק אחד, צד אחד, תמשוך את זה ו... מה זה שעד השני צריך לחנות? מה צריך? תלכו מהבית שלי! תלכו מהבית שלי! תלכו מהבית שלי!